וידבר אלוהים אל משה ויאמר אליו, אני אדוני, וירא אל אברהם, אל יצחק ואל יעקב, ואל שדי ושמי אדוני לא נודעתי להם. וגם הקימותי את בריתי איתם לתת להם את ארץ כנען, את ארץ מגוריהם אשר גרו בה. וגם אני שמעתי את נאקת בני ישראל אשר מצרים מעבידים אותם ואזכור את בריתי לכן אמור לבני ישראל. ועכשיו הוא נזכר פה ארבעה לשונות של גאולה. אמור להם, והוצאתי אתכם מתחת צבלות מצרים, והצלתי אתכם מעבודתם, וגאלתי אתכם בזרוע נטויה ובשפטים גדולים, ולקחתי אתכם לי לעם, והייתי לכם לאלוהים, וידעתם כי אנוכי אדוני מוציא אתכם מארץ מצרים, והבאתי אתכם לאדמת ישראל. אז ממילא יש לנו חמישה לשונות של גאולה, ולא ארבעה. ובאמת, בזה הסתפקו חז"ל, האם זה ארבעה לשונות של גאולה או חמישה לשונות של גאולה? מה הדין של והבאתי? האם והבאתי מפה כבר מתחיל פסוק אחר, עניין אחר, או שגם הבאתי נמשך לעניין הראשון שזה ארבעה לשונות של גאולה? הוצאתי, הצלתי, גאלתי, לקחתי, הבאתי. הרי חמישה. אז תחליט, יש לך חמישה לשונות של גאולה או ארבעה לשונות של גאולה. כיוון שאנחנו מסופקים בזה ואנחנו לא כל כך יודעים להכריע, חז"ל השאירו את זה בתיקו, תשבי את הרץ קושיות ובעיות. יבוא אליהו הנביא, בעזרת השם זכור לטוב, השבוע יגיע, וכשהוא מגיע אליהו הנביא, הוא יבוא ויגלה לנו את כל התיקויים שבגמרא. האמת, תיקו, ראשי תיבות תשבי את הרץ קושיות ובעיות, זה לא איזה פרפרת של אחרונים. רבי יום טוב אלר, בתוספות יום טוב, הוא כותב את הפרפרת הזאת, והזוהר עושה הרבה פרפראות ומתוקים על הסוגיה הזאת של תיקו. מה העניין? תשבי את הרץ קושיות ובעיות. יבוא אליהו הנביא, מחלוקת, למה אליהו הנביא מגיע לעתיד לבוא? סוף מסכת עדויות, נחלקו החכמים, למה תפקידו בכוח של אליהו הנביא? למה הוא אמור להגיע לעתיד לבוא? בשביל מה יבוא? אחד הטעמים, אליהו מגיע כדי ליישר את המחלוקות. אז צריך שיבוא אליהו ויגיד לנו, זה מותר, זה אסור, זה יהודי, זה עמלק. יגיד על כל אחד מה הוא, יברר את כל הסיגים שבעם ישראל, עד שישארו כולם סולת ברורה, ואין יותר מחלוקות, אין יותר קושיות, אין יותר ספקות. יבוא אליהו, וזה אמר, הועיל משה באר את התורה לעיני בני ישראל, בפרשת דברים. מה זה הועיל? אמרו המפרשים, הועיל אותיות אליהו. אליהו יבוא עם משה לעתיד לבוא באר את התורה באר היטב, יבוא וילמד אותנו את הכל. אחד מהספקות שאנחנו מסופקים, האם יש ארבעה לשונות של גאולה או יש חמישה לשונות של גאולה? אם תגיד חמישה, בליל הסדר צריך לעשות חמישה כוסות, הרי אנחנו עושים בליל הסדר ארבעה כוסות, יש בזה הרבה סוגיות למה דווקא ארבעה ויש דווקא ארבעה כזיתות. אז הם קובלים כדרכם בכל מקום, עשו בזה הרבה פרפראות ורמזים ומתוקים ועניינים ורמזים עליונים, כנגד ארבעה שמות הוויה, ארבעה שמות אדנות, ארבעה שמות אקיה, ארבעה אותיות, כנגד ארבעה עולמות, כנגד יש ארבעה אמהות, יש בזה הרבה סוגיות. אבל בפשט, למה עשו דווקא ארבעה? הנה, בפרשה של השנוע, פרשה שלנו והערה, יש ארבעה לשונות. רק אנחנו מסופקים אם זה חמישה, אם הלשון והבאתי האחרונה היא קשורה לארבעה, וממילא חמישה לשונות יש, או שמה מי והבאתי זה כבר עניין חדש. כיוון שלא יודעים, משאירים את זה בתיקו, יבוא אליהו הנביא, ולכן עושים כוס של אליהו הנביא זכור לטוב. למה עושים כוס בליל הסדר של אליהו? שהיינו ילדים קטנים, אז אתה יודע, הסבים והסבתות לא היו כל כך הכי פקיעים עכשיו להגיד לי למה עושים כוס של אליהו עם זה והבאתי או גאלתי והצלתי. אז אתה אומר לו, למה עושים את הכוס הזאת? אומר, זה לאליהו הנביא. טוב, בשביל מה אליהו הנביא? אתה תלך בלילה לישון, תקום בבוקר, הכוס ריקה, אליהו שתה את זה. אליהו שתה את זה? אליהו בוזג לא שתה את זה. אליהו הנביא לא שותה יין, הוא מלאך הברית, הוא מלאך, הוא לא שותה. זה לא הטעם למה עושים כוס של אליהו, שיבוא אליהו מכבדים אותו. מלא בברית מילה, דיברנו על זה כבר עשרות פעמים. הבאתי לכם את הזוהר לך לך צדי ג' והקדמת הזוהר בדף י' ג' שאומר שעושים לו כיסא לאליהו הנביא לברית, כי אם לא, ואם לא מזמינים אותו לשרי תמן, יש עניין להוציא מהפה, כמו שאת השכינה, כמו שכותב הזוהר, תצווה קוף סמך ת', וכמו את האושפיזין, זוהר עם אור דף צדי ג' אז גם את אליהו יש עניין לעשות לו כיסא ולהזמין אותו. אז עושים כיסא גשמי לדמות רוחנית, ומצאנו לזה חידושים. יש לזה בית אבות בדברי רבן יוחנן בן זכאי, כ"ח עמוד ב' מסכת ברכות. הגמרא אומרת שלפני שנפטר רבן יוחנן בן זכאי התחיל לבכות, אמרו לו עמוד הימני פטיש החזק נער ישראל, מי מה אתה בוכה? אמר להם, אילו לפני מלך בשר ודם הוליכים אותי, שאם אמית אותי אמיתתו אמיתת עולם, ואם אוסר אותי אין איסור איסור עולם, ואם כועס עליי אין כעס או כעס עולם, אף על פי כן הייתי בוכה. ועכשיו שלוקחים אותי לפני מלך מלכי המלכים, שאם אמית אותי אמיתת עולם,
ואם כל שכן שיבכה, אמרו לו רבנו ברכנו, ובירך אותה מעיר אסון שיהיה מורה שמיים מלאכים כמורה בשר ודם. לפני פטירתו אמר להם פנו הכלים. למה? הוא עומד להיפטר, הוא הרגיש שכבר הגיעה השעה שלו, ולא רצה שכל הכלים בבית יקבלו טומאה, ובפרט כלי חרס שאין להם שום טהרה. כלי חרס שנשבר, שנטמע, שבירתן היא טהרתן, ואי אפשר גם לקחת את החרסים הנשברים ולהתיך אותם חזרה בקור ולהפוך אותם לכלי חדש, לאפוקי הזכוכית. זה הטעם למה בשבירת הכוס בחתונה שומרים כלי זכוכית ולא כלי חרס. אז הרב בהביע עומר בחלק ג' שם הוא כותב שהטעם ששוברים כוס זכוכית, שאם חלילה הנישואים יעלו על הסרטון ושברו אותם והתפרקו והתגרשו, יהיה אפשר להחזיר את גרושתו ולהחזיר ולהתיך את הנישואים האלה עוד הפעם, כמו שאנחנו נראה בשבועות הבאים בפרשת יתרו, שיתרו מה שמוע שמע, שמע קריאת ים סוף. טוב, איך זה שהוא שמע קריאת ים סוף קשור למה שהוא לוקח את ציפורה ומביא אותה בחזרה למשה? מה זה קשור? שמע קריאת ים סוף. מה אתה מביא את ציפור החזרה למשה? יבוא את אשתו אחר שילוחיה. הביא אותה. בשביל מה? מה זה קשור לזה? אלא מה? ים סוף היה אחד. נקרא וחזר להיות אחד. ככה הבין יתרו. קשה זיווגו של אדם כמו קריאת ים סוף. איש ואישה הם אחד. הם היו למעלה בשמיים אחד. התפרדו. אחד ירד. קודם אחד ירד אחר כך. כמו שהבאתי את הזוהר והערכתי בזה בשוט מרכבות הרגמן בחלק ו' באבן העזר. בעניין הגיל של הנישואים. אם יכול אדם לשאת אישה גדולה ממנו. אם ראוי או לא ראוי. והערכתי בסוגיה הזאת. והבאתי מקורות מרבותינו המקובלים. ופלפלתי וגם כתבתי שהשורת הסברה מכריעה שאי אפשר לומר שכל פערי הגילאים נכונים. שנה, שנתיים, אם היא יותר גדולה, חליק, זה בסדר. אבל אם היא יותר גדולה ממנו ב-20 שנה, הלא ודאי שהדבר מכוער, זר, היא תבוא לבקש את מה שהיא צריכה, כמו שחזל אומרים, כ"א מסכת סוטה, היא שמה שמעדיפה קו ותפלות ולא תשעה קבין בפרישות. היא רוצה את מה שערה כסותה עונתה לא יגרע, ומעדיפה אישה זכה בחור מסכן ולא זקן עשיר. כי בחור מסכן ימלא את חובתו הגשמית אליה, עונתה לא יגרע. אבל אחד שהוא ב-20 שנה יותר גדול ממנו, יותר קטנה ממנו ב-20 שנה, ללכת לתת ניסויים כאלה, שהוא לא יוכל לספק מה שהיא צריכה אחר כך, זה ודאי עלול לעלות הניסויים האלה על סרטון, ויש בזה הרבה בעיות ודברים שאני מכיר די מקרוב, וסוגיות ומקרים שגם טיפלתי ודיברתי בהם בעבר, וכדאי לתת הדעת על כל שידוך ושידוך, בפרט בפער גילאים כל כך גדול. אבל על כל פנים, יתרו הבין, משה וציפורה היו בגן עדן אחד. ואז ירד משה ואז ירדה ציפורה, ואז התחברו פה למטה, ועוד הפעם הוא שלח אותה, ונקראו. שמע קריאת ים סוף, ים סוף נקרא כמו השידוך. אז אחר כך ים סוף חזר להיות אחד, אמר יתרו, אם זה ככה, ציפורה ומשה יכולים לחזור עוד הפעם להיות אחד. זה הטעם למה אנחנו שוברים זכוכית מתחת לחופה, שאם הנישואים יעלו על סרטון ויקראו וישברו, אז יהיה אפשר אחר כך להחזיר אותם. זה טעם מספיק אם נניח שהזוג הם לא כהנים. אבל אם החתן הוא כהן, אין דבר כזה, הוא לא יכול להחזיר גרושתו. כהן אסור לו להחזיר את הגרושה שלו. אישה גרושה מאישה לא ייקחו, אפילו מעצמם. אם היא גרושה, אפילו מאישה, אפילו ממנה, הוא גירש אותה, גם אסור. זה הטעם למה פרק עשירי, פרק אחרון במסכת גיטין, פרק שמדבר שמה על גט לכהנים, גט מקושר. היו עושים לכהנים גט מאוד מסובך. לוקחים, מקפלים אותו, תופרים, כותבים, עוד הפעם מקפלים. למה כל כך הרבה זמן? שעד שיגמרו את כל הגט הזה לכתוב אותו, הכהן יירגע מאשתו ויגיד טוב טוב תישארי. לפעמים בלעת של העצבים, בלעת של הצבנת אותי, הפרינציפ, את הולכת לאבא שלך, את הולכת לאבא שלך. עכשיו הוא עצבני עליה. וכהנים בדרך כלל עצבניים, בדרך כלל, כי הגמרא אומרת במסכת שקלים, שהכהנים, זה היה אז בבית המקדש, אולי נשאר להם, זה בגנום העצבים שלהם, אבל היה בבית המקדש שהם היו אוכלים כל הזמן בשר, כי אם הם לא אוכלים את הבשר, הכהן לא מתחפר. למה? הבשר צריך, הבשר כשהם אוכלים, למד שכהנים אוכלים ובעלים מתחפרים. אז הם אוכלים כל הזמן בשר ושותים כל הזמן היין, וחייבים ללכת על הרצפה ביחפים, כי הגמרא אומרת בחגיגה דף ד' שאם הולכים על רצפה לא יחפים ורוצים לעלות למעלה עם נעליים להר הבית, הם פטורים מהראייה. מי זה ביקש מכם לעבור רמוס חצריי? פטורים מהראייה.
אז ממילא הם הולכים יחפים כל היום, כל היום אוכלים רק בשר, כל היום שותים יין, והצינה, הרגליים שלהם, היו כבר מצננות להם את כל הגוף. הרי שהכהן הגדול היה מבקש להתנמנם ביום הכיפורים ופחדנו שהוא יראה קרי, היו מקים באצבע צרדה ואומרים לו, אישה כהן גדול, עמוד על רגליך והפג. והיה עומד עם הרגליים שלו על הרצפה הקרה, רצפת שיש בבית המקדש, והיה מתעורר. ממילא אתה רואה מכאן שהכהנים יש להם עצבים, מהטבע שלהם הם מאוד מאוד חמים. אז בגלל שהם חמים ועצבניים את טבע הכהן להתכעס, עושים לא גט מקושר, גט מיוחד, שהוא יירגע קצת. הגמרא אומרת, כל המגרש אשתו ראשונה מזבח מוריד עליו דמעות, סנהדרין דף כף בית. אני ישבתי פעם במושב בדין בקווינס, ועשינו גירושים לאיזה זוג. ושאלתי את הבחור, כמה זמן? בחור צעיר, ממש חלב על השפתיים עוד יש לו, אולי בין 22-3. אמרתי לו, כמה זמן אתה נשוי שאתה מגרש אותה? הוא אומר לי, הרב, יותר מדי זמן. אמרתי לו, כמה זמן? הוא אומר לי, כבר חודשיים. אמרתי לו, חודשיים ואתה כבר הספקת לגרש אותה? הוא אומר, די, עלתה לי על כל העצבים. בחודשיים הצליחה לעלות לך על העצבים? בוא נעזור, צריך להיות בטח אישה או אישה מאוד מאוד רעה, או אתה אין לך שום כוח סבל. היה לי את אותו מקרה רק הפוך. איזה אחד פה בישיבה באור שמח, בא אליי, אומר לי, די הרב, נמאס לי כבר מהשידוחים האלה, לא יכול יותר. אמרתי לו, למה? הוא אומר, די, חלס, לא יכול כבר. כמה אני יוצא לשידוחים, אני לא מוצא אותה. אמרתי לו, כמה זמן אתה בשידוחים? הוא אומר לי, חודשיים אני בשידוחים. يعني بخدشايم انت منسى لمصوق بركله شامتيده ليوت العذر والبارتنر شلخ لكل الحايم لعزور لها لعلوت لمالا بخدشايم انت متياش وراك ما كرا اليوم الناس רוצים اكل انستينكت مخنيسين للميكروغال اني كوخ لخمم على الغاز تاك 2 دقائق تي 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 موخان פעם אישה, אתם יודעים מה זה, הייתה צריכה לעשות כביסה? תפתחו בבא בתרא בדף נ"ח עמוד ב', הגמרא אומרת נ"ז, איכא דרכא חרינא רשעו, כשהאישה הייתה יושבת, עם פאי השלמה הייתה לוקחת את כל הכביסה המטונפת עד לריבר, עד לנהר, והולכת, ועם החצאית הייתה שמה חוץ מכבודכם את החצאית שלה בלבנים לתפוס כדי שהחצאית לא תתרטב, ואומרת הגמרא, עבר שמה אדם, הסתכל דף כף חית, עבר שמה אדם, אפילו לא הסתכל, נקרא רשע. מה אתה עובר? שאנשים עוברות ועושות כביסה, אתה עובר ומסתכל? פעם אישה הייתה עד שעושה כביסה, לך תיקח בורית, אני זוכר, אמא שלי עוד, היה להם סבון כזה גודל, הסבון. זה לא מה היום, אתה הולך, מכניס את זה למכונה, טיק טיק טיק, אחרי זה מפה ישר למייבש. אין, לא תולים. אך, עשיתי כביסות. רחמים עלייך, עשית כביסות, מגיע עליך בראבו המשיח, בזכותך יבוא הגאולה. עשיתי כביסות. פעם היו יודעות לשבת, אתה יודע מה זה היו מבשלות? פעם פאצ'ה. אתה יודע מה זה פאצ'ה? מיום חמישי בלילה עוד האימהות שלנו, עוד הסבתות, אני זוכר, מיום רביעי מתחילות בישולים, גומרות, סלטים, ו-17 סוגי סלטים. אומרים אצל המרוקאים, יש חי סלטים. אצל האחינו האשכנזים סלט חי. כל אחד לפי המנהגים שלו. הייתה יושבת ורוצה פאצ'ה, אני זוכר סבתא שלי עוד היו מביאים לה את המעיים של הבהמה, הייתה מחברת את זה לברז ושוטפת את זה, ואיזה סירחון, כל הבית היה מסריח. אתה יודע מה זה הייתה? זה לא כמו היום, אתה הולך לאושר עד מביא לך כבר הכל נקי. לא, היית הולך קונה תרנגולים ומביא את זה לשוחט ושוחט לך ואתה רואה אותו ככה מקרטע ואתה עוד מעט מרק ירקות, עוד מעט מרק עוף, אתה עושה ממנו ויושבים ועבודה, זה לא כמו היום. אז זה, תראה שהיום לאנשים אין כוח לחפש שידוכים, רוצים בשנייה אחת למצוא את זה, זה לא עובד, כי התרגלו כבר, הכל אינסטינקט, הכל רגיל, אין להם כוח אפילו להכין אוכל, ישר, יאללה, מנה חמה, ישר מחממים לו זה, רק שם בזה, טיק טק, אנשים רוצים היום, ככה גם למה הם לא גודלים בתורה, כי הם חושבים שלגדול בתורה הם רוצים לקחת כדור להיות הרב עובדיה. ככה הם חושבים, וזה לוקח זמן, אל תקראי בנייך אלא בונייך, לבנות בניין שלם, ארמון גדול, זה אבן ועוד אריח ועוד לבנה ועוד, ועוד, ועוד אגודל בצד עקב, עקב בצד אגודל, זה לוקח הרבה זמן, וככה שאדם בונה את עצמו רוחנית ובונה את עצמו גשמית, ובכל דבר זה לוקח זמן, צריך סבלנות, אוכל טעים מתבשל על אש קטנה. תראו מה ההבדל בין מטבוח הטעימה למטבוח הלא טעימה? מטבוח הלא טעימה, שמו אותה על הגז והורידו אותה.
מטבוח הטעימה השאירו אותה על הגז 10 שעות עד שהתייבשה לגמרי, ואז מתחיל להישרף למטה, תתחיל לגרד את השרוף הזה ותיתן לזה עוד להישרף ותתחיל לגרד את השרוף, תטעמו את זה, תראו מה זה שמיים וארץ בין המטבוחה הזאת למטבוחה של מיקי. אכלת פעם מיקי? מה זה? עדיף לא לדבר, עזוב. מה אתה פתחת לנו עגבניות מהקופסה ושמת לנו? יש מטבוחה ויש מטבוחה. אותו דבר ככה, אנשים רוצים למצוא מהר. גם הכהן, היום אין לאנשים כוח סבל. לא נראית לי, מגרש. וזה חמור ביותר, מזבח מוריד עליו דמעות. אמרתי לו, איך אתה לא מתבייש? חודשיים אתה נשוי, אתה רוצה שהמזבח יוריד עליך דמעות? אמר לי, עדיף, המזבח יוריד דמעות ולא אני. אין לי כוח אליה כבר. נו, אז איך אתם רוצים שלא יהיה אחוזי גירושים גבוהים, ושלא יהיה צרות ולא יהיה בעיות, אם לא מלמדים אותם חוסן נפשי, לדעת לשתוק, לדעת שלא כיף, אין מה לעשות. אישה זה התיקון שלך, וצריך לכבד אותה ולהעריך אותה ולהוקיר אותה, מה שחזל אומרים במסכת בבא מציעא בדף נ"ט, אולי אברהם היטיב בעבורה, מלמד שכל הטובה והפרנסה של הבן אדם זה בזכות אשתו, ואם אשתו צנועה, ומכסה את הראש ושומרת על הילדים כשהוא הולך ללמוד תורה, כמה עולם הבא יש לה? ואם היא פרוצה ומגלה את הראש, כילל אותה הזוהר 10 קללות. תפתחו זוהר פרשת נשא קכ"ה, מי שהולכת בלי כיסוי ראש, כילל אותה הזוהר, אוי ואבוי, אני לא רוצה לחזור על הכללות. תפתחו שם, אמרתי לכם את המקור. ורוצים לראות את קמחית מה זכתה בממ"ז מסכת יומא? 7 בנים כהנים. מה הסיכוי? מה הסיכוי שיהיו 2 אחים? נשיאים ארצות הברית, 2 אחים, איזה סיכוי? אני אומר לכם, 7 אחים נשיאים ארצות הברית, מה הסיכוי 7 אחים? אין, יגידו עשו משהו, מה יגידו עשו קומונה, יד אחת, 7 ולהיות כהן גדול זה פי 1,000 מלהיות נשיא ארצות הברית, 7 ילדים, אמרו חזל, משהו, לא, משהו פה, צריך לדעת מה עשתה, צריך לדעת מה עשתה, אומרת הגמרא, באו ונכנסו אצל חכמי ישראל, ואני שואל, למה באו אליה ולא באו לבעלה? לכו לבעלה, אולי הוא היה צדיק, מן הסתם היה צדיק, אם זכה 7 בנים כהנים גדולים. אמרו זה שהבעל צדיק, הרבה צדיקים יש בישראל, זה האמא, זה חייב להיות האמא, לא יכול להיות, אבא צדיק, יש לנו, בינינו יש פה המון צדיקים, קדושים, תיאורים, לומדים תורה, מסוגפים, אין כמוהם, אז, ולא זכו לזה, אז על מה הבעיה? האמא. ובן כסיל תוגת אמו, אם זה על האמא, על האמא זה הבעיה. תראו, אני תמיד היה הולכת ומנקרת בראשי כציפור דרור משקל 2 ליטר קושייה, למה לא הזכירה התורה את פטירת עשיו, את פטירת רבקה? מה אומר רשי? שלא יגידו ארורים השדיים האלה שהעניקו את הרשע הזה בעולם, רשע מהנאצים, מהרוסים, מי לא סבנו גזירות תח ותת, כולם זה היה מהצאצאים של עשיו, כולם צאצאים של עשיו הרשע, גם פה היו הבריטים במנדט עם מח שימה מה שעשו פה, מי זה כולם? זה הכל הצאצאים של עשיו, ואמרו ארורים השדיים האלה שהעניקו את הרשע הזה בעולם, לא רצו החזל לעשות כותרות, להוציא שלט, נפטרה הצדקת רבקה אמנו, לא הוציאו שלט בתורה, אין שלט. אז אני שואל, אז למה אמרו נפטר יצחק? למה על רבקה לא הוציאו שלט? יגידו גם חס ושלום, יוציאו כללה חס ושלום על מי שהוליד את הרשע הזה בעולם. למה אמרו רק על האמא? למה לא אמרו על האבא? כי בן תמיד מתייחס לאמא שלו, ובת תמיד מתייחסת לאבא שלה. אישה מזריע תחילה? ילדה זכר. והוא מזריע תחילה? יולד נקבה. אז יצא שהוא קשור לבנות, והיא קשורה לבנים. ולכן התורה חיסתה דווקא על מות רבקה, ולא חיסתה על מות יצחק, כי היא יותר אמא שלו מאשר הוא אבא שלו. תבינו את הסברה שבזה. ולכן גם כאן, גם כאן, אתם רואים שחזל הבינו שמשהו כאן לא יכול להיות. אם היא זכתה 7 בנים, משהו אצלה עזוב את בעלה. היא, בעלה יש הרבה צדיקים, בוא נלך אצלה. עד שאמרה להם, עולם לא ראו שערות ביתי, קורות ביתי שערות ראשי. על זה שהייתה שמורה בצניעות, ככה זכתה לילד כזה, לבנים כאלה צדיקים. בזכות הצדקות שלהם, בזכות הקדושה שלהם. אז אדם רוצה למצוא אישה, פרטנר לחיים בחצי רגע? לוקח זמן. אמרתי לו, אתה רוצה שהמזבח יוריד דמעות? אומר לי שיוריד דמעות. אבל אני לא יכול לסבול להיות איתה.
כי לא מלמדים אותם חוסן נפשי, לא מלמדים אותם שהיא התיקון שלך, תכבד אותה, תשתוק, תשתוק. אתה יודע כמה פעמים אנשים באים ובקשים ברכה לשלום בית? שלום בית הכי טוב, תשתוק, את צודקת. את צודקת, תאמינו לי זה תמיד עובד. יותר טוב, את צודקת, הייתי. זהו, נגמר. פתאום היא נרגעת, יורדת. את צודקת, הייתי. אתה גם לא תצליח לשכנע אותה שאתה צודק, אז למה המלחמות? בשביל מה? זה מלחמה עבודה מראש כבר. למה? וכולם פה מחייכים. למה אתם מחייכים? כי אתם יודעים שמה שאני אומר זה נכון. אז אל תכנסו למלחמות. את צודקת, הייתי, מכילה. הנה, בבקשה, אני לא אעשה את זה יותר. ואל תעשה את זה. ככה צריך. אין ברירה. אתה חושב שאתה תגרש אותה, תמצא משהו יותר טוב? אומרים בערבית על משהו אחר, כן? לא על הסוגיה הזאת. לצצה לי על כלב מת, אל תתפלל על כלב שימות, בשר ביג'ל כלב אכבר מנו, שלא יבוא כלב יותר גדול ממנו. לעבדיל אלף אלפי הבדלות. אתה חושב שאתה תתגרש, תביא אישה יותר טובה? לפעמים אתה מביא כלב אכבר מנו, יותר גדול, יותר קשה מזו. ובוודאי שצריך לכבד אותה. הגמרא אומרת, וזה גם שולחן ארוך נפסק בחושן משפט סימן רש כף חת, כותב שם המרן, ניזהר אדם בדמעת אשתו בלכות הונאה, שמתוך שדמעתה מצויה הונאתה קרבה. אדם, תפתחו סמך בית מסכת כתובות, במי שצייר את אשתו ובסוף מת כי צייר אותה, צריך להיזהר לא לצייר אותה. תקנה לה קצת שוקולד, מה יש? מרמלד, מעמול, מערות, יביא לה איזה, אני יודע מה, סלסלה של בונבוניירה, סופגניות. קנה לה מה שהיא אוהבת. כל אחד מה שהיא אוהבת, מים אחרונים חובה. כך פוסק מרן, סימן קוף פי א'. אז נכון שזה נאמר על הסמך מם, נכון? הלכות בן איש חי, שנה ראשונה, פרשת שמיני אות י'. זה חלק רשע מאלוקים, זה סמך מם. הבאתי את זה בעריכות שוט מרכבות הרגמן, חלק א' אורח חיים סימן ו'. אבל חזל אומרים בדף מם ז', עמוד א', מסכת סוטה, אמר רבי שמעון בן אלעזר, יצר הרע, ילד קטן ואישה, יש להם הרבה מהמשותף. זה לא סתם הם באותה קטגוריה. יצר הרע, ילד קטן ואישה, יש להם הרבה מן המשותף. אז איך מתמודדים איתם כדי להמתיק אותם? שמאל דוחה, ימין מקרבת. תן לה ימין מקרבת. קצת מתוקים, קצת שוקולד, פיסטוק חלבי, מה שהיא אוהבת תקנה לה. יש אחד אומר לי, איזה פיסטוק חלבי? אצלנו זה יעלומים ומרגדים. אז כל אחד משהו הרגיל את אשתו, מי שלקח בת מלכים, שיתמודד עם זה שלקח בת מלכים. מי אמר לך לקחת בת מלכים עשירה שרגילה לזה? הוא אומר, תביא לפיסטוקים, היא זורקת עליך את הפיסטוקים. היא רוצה, תקח אותי לסוף שבוע, תיקח אותי כמו ימה של דורמסקית, לקחה אותו אשתו של רבי אלעזר בן ערך, מסכת שבת קוף ממזיין, בסוף שכח את התלמוד שלו ואמר אחרי שהיה ליבם. אישה טובה עוצר לבעלה, דף קוף סנדרין, בחק ירא אלוקים תינתן. אישה רעה, צרת לבעלה, מה תקנתו יגרשנה מביתו ויתרפא. אבל מתי יגרשנה מביתו? אחרי שקלו כל הקיצים. אומר הזוהר, יעשה לה שינוי השם, שינוי מקום, שינוי מעשה. שינוי מקום, יעברו דירה. אולי השכנים, אולי הבית הזה כבר בין על הקירות האלה. לא יכולה לראות כבר, לא יכולה לראות את השכנים, לא יכולה... תוציא אותה, תוציא אותה, אתה צריך להציל את הנשואים שלך. אולי תעברו דירה, אולי תעבור לאיזה חודשיים לצפון, תלך תראה אותה, תשבו ביחד על איזה יחטה בכנרת. מה יש בזה? תקנה לה איזה קוקוס ככה של הווייט עם שרשרת פרחים, מה יש בזה? תבוא שינוי מקום. שינוי מעשה, עד עכשיו לא היית עושה כלים בבית, תעזור. פתאום תראה, וואי, הבעל שלי עושה. עשית כלים בבית, עכשיו תעזור לה עם הילדים. תעזור לה עם הילדים. שינוי מעשה, תעשה איזה משהו אחר. ושינוי השם, מה עכשיו? אל תגיד לה, מונשרי המרדיאלי, למה ככה את אישה טובה? וגם שקשה לו להוציא מהפה קומפלימנטים. יש אנשים לא יכולים להגיד לילדים שלהם אני אוהב אותך. קשה לו להגיד, יש אנשים הוא כולו לב. כנראה זה דרך הגידול של בני האדם, אני לא יודע. אני כל הזמן אומר לילדים שלי, אני אוהב אתכם, אני אוהב אתכם. אני אומר את זה גם לאשתי, אני אוהב אותך. קל לי להוציא מהפה אהבה. אני גם לתלמידים שלי, אני אומר, אני אוהב אתכם. כנראה ככה גידלו אותי, בהרבה חום ואהבה, אני יודע להפגין את זה החוצה. יש אנשים שהם כלואים, הם לא יכולים להוציא מילה. יש להם הרבה אהבה בפנים, אבל לפעמים אהבה לא מספיק רק להרגיש. צריך גם להוציא בפה, במילים, ולפעמים גם מילים לא מספיק. צריך להוציא את זה גם במעשים. ולכן זה הטעם, כמה אדם צריך
סיעתא דשמיא למצוא את הפרטנר שלו הנכון בחיים ולהתפלל על זה, ולהתפלל על הילדים שלו. יש לי ספר נקרא מרכבות קודש, ושמה בפרק הראשון במרכבה וב כתבתי שמה מידות טובות חיים טובים. אם אתה מוצא מישהי שיש לה מידות טובות, יהיה לך חיים טובים, כי היא תהיה איזי, יהיה יותר קל איתה. אבל אם זה מלחמה, כל הזמן להילחם איתה, אז זה יהיה הרבה יותר מסובך. צריך למצוא מישהי שהיא איזי. כבר התחתנת? אז תעשה אותה איזי, זה תפקיד שלך. לא הלך עורב אצל זרזיר, צדיק בית עמוד בית בבא קמה, אלא מפני שהוא מינו, שנאמר כל עוף במינו ישכון, כל עורב במינו יתערב, ובן אדם בדום אלו. אם מהשמיים סידרו לך אותה, היא התיקון שלך. ואל תחפש תיקון יותר קל, כי יבוא עליך בזבנג משהו יותר קשה. אז תקבל את זה באהבה. דף י"ב מסכת מגילה, היא ובקרה היא תטע בבוציני, היא מודלה תשתוד על אורית. יעני שתי ממשפחת המדולעים, לא סתם זיווגו את שתי אלה ביחד. מהשם משל לאיש, דף י"ח עמוד ב' מסכת מועד קטן, מן התורה, מן הנביאים ומן הכתובים, מהשם משל לאיש. קדוש ברוך הוא זה שמזווג זיווגים. ולכן, זה הטעם למה לכהן אנחנו לכאורה לא חייבים לשבור כוס של זכוכית מתחת לחופה, כי אם כל הטעם שהביאה יביע עומר שכוס של זכוכית זה לרמוס, שאם חלילה הניסויים יעלו על סרטון וישברו כמו קריאת ים סוף שהזכרתי עם יתרו, אפשר יהיה לחבר אותם ביחד, זה רק בזכוכית שאפשר להכניס אותה לקור ולעשות כלי חדש, אבל זה רק בניסויים של ישראל עם ישראל. אבל ניסויים של חתן כהן לא צריך לעשות כוס זכוכית, אפשר גם כוס חרס. למה? כי אם הנישואים יישברו, אי אפשר יהיה להחזיר את זה אף פעם. רבן יוחנן בן זכאי עליו השלום, לפני שנפטר, דף כ"ח עמוד ב' מסכת ברכות, אמר להם, הוציאו את הכלי חרס מהבית. למה אמר להם להוציא את הכלי חרס? שאם יתאמו הכלי חרס, אין להם שום תקנה. אז ממילא, זה הטעם שאמר להם, תוציאו את הכלי חרס. ואמר להם, הכינו כיסא, למי? חזקיהו מלך יהודה שבא לקבל את פניי. וכל המפרשים עצים ושואלים, למה דווקא חזקיהו? למה לא דוד? למה לא בישעיהו? למה לא בירמיהו? מה העניין בחזקיהו? מה העניין איתו? יש אומרים היה משפחה שלו, צאצא שלו ממלכות בית דוד. יש אומרים היה לומד את התורה שלו. שאדם לומד את התורה של הצדיק, אותו צדיק שהוא למד את התורה שלו ומסר עליה נפש, ובפרט אם הוא היה מתרץ את הקושיות של המפרשים עליו. רבי יוסף קארו עליו השלום, יש לו ספר נקרא מגיד מישרים. ספר ידוע במפורסם, הוא לא היחיד. יש אחד מהאחרונים בבני ברק, לפני כמה שנים חי, ויש לו גם כן ספר, נקרא מישרים מגיד. יש ספר מגיד מישרים, של מרן רבי יוסף קארו, והוא יש לו ספר מישרים מגיד. אחד האחרונים, חי לא מזמן. אם אתם תראו מה שהוא כותב שמה, אתם לא תאמינו שהיה חי בדורנו אחד כזה בתוכנו ואפילו לא ידענו עליו. איזה ניסים הוא כותב שמה, ואיזה ראיות, ומה אמר לו המלאך, ומה לימד אותו, והיה עושה תיקונים, היה טס גם, הגיע למיאמי פעם. הגיע, לא תאמינו מה כתוב שמה. אז בספר מגיד מישרים כותב שמה שהמלאך אמר לרבי יוסף קארו, תשמח שרבנו משה בר מימון, הלא הוא הרמב״ם, שמח בך מאוד שתירצת את הקושיות עליו בכסף משנה שלך. הגנת עליו מפני המגיד משנה, מפני הלחם משנה, הגנת עליו מפני רבי יהודה רוזניס, אני יודע, בכל המפרשים, וכאות תודה על זה שדרכך לתרץ אותו בכסף משנה, הוא יבוא לקדם את פניך במיטתך, וכשתיפטר אתה רבי יוסף קארו מהעולם, יצא הרמב״ם ממקומו ויבוא ללוות אותך, יגיד לך ישר כוחך בר גוברין, ברוך הבא. תראה איזה זכות היה לרבי יוסף קארו שהרמב״ם, אני תמיד אומר, אם לא הרמב״ם לא היה שולחן ערוך בכלל, כי כל השולחן ערוך יושב על הרמב״ם. אגב, שבהקדמה לשולחן ערוך הוא כותב שאם יש שלושה פוסקים ריף ראש רמב״ם, אני הולך כמו שתיים ועוזב את היחיד, שעל פי רבים להטות. הרבה פעמים אתם תראו שהוא חורג מהכלל הזה, והריף והראש הולכים ימינה והרמב״ם הולך שמאלה, והוא פוסק בשולחן ערוך שמאלה כמו הרמב״ם. אבל אתה אמרת בהקדמה שאתה הולך כמו שתיים.
כמו שתיים, וכל כלל יש יוצא מן הכלל, והרבה פעמים זה ככה. ולפעמים הוא מעתיק לשונות אחת לאחת מהרמב״ם בשולחן ערוך. ולא סתם הוא קרא לחיבור שלו על הרמב״ם כסף משנה, כי הוא כותב בהקדמה, כי נחשפתי להבין את משנה למלך רבנו הרמב״ם. אז אתה רואה שמכאן שיש עניין שיוצא לקראתו הצדיק, שהוא למד את התורה שלו, ובפרט אם הוא תירץ את הקושיות על אלה שהקשו עליו. אז זה הטעם למה חזקיהו מלך יהודה הגיע לרבן יוחנן בן זכאי בכפחת עמוד ב' ממסכת ברכות. אז ראינו מכאן שעושים כיסא, אם זה כיסא לאליהו ואם זה כיסא לצדיק שיבוא לקדם את פניו בעולם הבא. זה ראינו, אבל כוס של אליהו הנביא בליל הסדר, מה זה קשור? למה אליהו הנביא אבוא ישתה את הכוס הזאת? הלא הוא מלאך הברית, מה אתה מביא לו לאכול ולשתות דברים גשמיים? הלא אין בזה טעם. בכלל הבן איש חי תמה עד למעוד, ויש לו ספר שנקרא בניהו על תיקוני הזוהר. כמעט אין הרבה בשר, זה לימודו. זה כשהוציאו את זה בתור ספר, את כל התיקונים ואת ההגעות שלו למטה, זה נראה ספר. אבל באמת מי שיקרא, אין הרבה בשר בספר הזה, אבל כל הערה מרגלית. כל הערה שיש לו על תיקונים זה אוצר. ויש שם אחד ההערות הוא כתב שם ראיתי, שהוא שואל למה צריך להזכיר בפה זה הכיסא של אליהו הנביא. זה הכוס של אליהו הנביא זכור לטוב. למה צריך להוציא בפה? למה? אז הוא אומר, הכיסא הוא גשמי, אליהו הוא רוחני. איך גשמי יישב על רוחני? ולכן כשאתה אומר זה הכיסא לאליהו הנביא, אתה מוציא מהפה אבל, האבל הזה הוא ממוצע בין גשמי לרוחני, כי הוא יצא ממך, הוא מעורבב ברוק, באש, בהבל חם, ברוח, זה מעורבב, הממצע הזה יושב האבל שלך על הכיסא הגשמי, ועליו יושב אליהו הנביא. ולכן יש את הכיסא הגשמי, יש את האבל שהוא אדפטר, הוא כמו שני בין הגשמי שזה הכיסא לרוחני שזה אליהו, יבוא אליהו וישב על האבל שלך. לכן כנראה שגם את הכוס של אליהו הנביא צריך להזכיר, זה הכוס של אליהו הנביא. למרות ששם לא ראינו שכולם מזכירים את זה, אבל לא ראינו שיש שם טעם שהוא יישב על הכוס. הוא גם לא צריך לשתות את הכוס. כל הטעם שעושים את הכוס, כמו שהזכרנו, יש ארבעה לשונות, הוצאתי, הצלתי, גאלתי, לקחתי, מסופקים על הלשון החמישית, הבאתי, עם הלשון בפני עצמה, או שמה היא כבר עניין אחר, לא יודעים, אז עושים כוס חמישית לאליהו, יבוא ויתרץ לנו את הקושיות ואת הבעיות, ונדע לעתיד לבוא אם עושים כוס או לא. ויצבם אל בני ישראל ואל פרעה מלך מצרים. אומרת הגמרא שהקדוש ברוך הוא היה לו עניין גדול לא להשפיל את מלך מצרים. למה? כבוד מלכון, כבוד מלכים, מלכות. אתם לא יכולים להשפיל אותו. ויצבם, ציווה עליהם לחלוק לו כבוד. כמו שהגמרא אומרת במגילת ת' זין עמוד ב', תעלה בידנה סגידלה. אם אתה רואה שועל שמולך, אל תעשה בעיות, תשתחווה. מי מלך היער? אריה. אבל אם טעו, או שהיה איזה קונספירציה ביער, והרגו את המלך היער, והעלו במקומו שועל, אל תתחיל לעשות איתו מלחמות. למה כל עוד הוא על הכיסא, הוא יוריד אותך, הוא חזק, הוא המלך עכשיו. לכן אמרו, תעליה בעידני, השועל בעידן שלו, סגיד לה, תשתחווה, אבל חכה. כל שועל בג'יומו, כל קל בג'יומו, תחכה. סטן השועל הסחבק, יבוא ימו, והוא ייפול מהכיסא שלו. גם פרעה לא היה ראוי להיות מלך. הוא היה רוחץ ב-150 תינוקות בבוקר בדמם ו-150 בערב. הוא היה שונא את השם, היה אומר, אני לא מכיר, כופר בעיקר. מי זה השם אשר ישמע בקולו? מי זה? את השם לא ידעתי ואת בני ישראל לא השלח. לא הכיר את הכל, ובכל זאת תראה איך הקדוש ברוך הוא נהג בו כבוד, ויצבם ציווה למשה ואהרון, תכבדו אותו. ולמה תכבדו? אני אמרתי אולי על דרך הלצה, פרעה היה עמה, גם עמה וגם עמה. הגמרא אומרת בדף י"ח במסכת מועד קטן, הוא עמה, גובהו עמה ועברו עמה וזרת. יש מי שאמר לשון גוזמה, לא ניכנס לסוגיה. אז הוא עמה, כמה זה עמה? גובה של קוקה קולה. אם היה לו כיפה זה עם הפקק של הבקבוק, זה היה גובה של פרעה. זה איזה גמרא הייתה?
מועד קטן י"ח. דפדפו איתי מהר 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 לפני זה למסכת שבת דף צדיק ב', שם הגמרא אומרת משה רבנו 10 אמות, זאת אומרת 5 מטר, 5 מטר משה רבנו. אז עכשיו תציירו את הציור של אדם 5 מטר עומד מול הננסצ'יק הקטן הזה ואומר לו, היי שורטי, שלח את עמי. אני לא שלח, אני לא שלח, אני לא שלח. ככה זה היה. אם אתה אומר זה 5 מטר וזה עמה, ככה זה היה. יותר מזה, אני תמתי יותר, איך אומרת הגמרא בזבחים קובבית, ויהי חרף השם, ויהי חרף משה בפרעו. אמר רבי שמעון בדלקיש, מלמד שמשה התעצבן על פרעו, טוב אני אשלח, טוב אני לא אשלח, טוב אני אשלח, לא אני לא שולח, טוב אני אשלח, עד שמשה התפוצץ עליו כבר, ענב ענב התפוצץ עליו, ויהי חרף משה בפרעו. אמר רבי שמעון בדלקיש, מלמד שמשה כעס על פרעו, נתן לו סתירה ויצא. לא תאמינו, זבחים דף קוף ב', לכו תבדקו אותי. זבחים קוף ב'. עכשיו, איך נתן לו סתירה, אחד יד של 5 מטר גובה, נותן סתירה לאחד, מה זה? עשה לו טאק! אחד, סובב אותו את כל הכדור, חזר אותו למקום שלו. איך? ברגע משה יכל לעשות לו, תפוס אותו, טאק, טק, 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 עד לגיהנום הדור 7. מה? ויצבם, למען רבות מופתי בארץ מצרים. מחשב גדול היה, עם הגובה הנמוך שלו, ככה זה היה. היה כולו דינים, לכן הוא נמוך. אנשים שהם נמוכים בדרך כלל הם דין, אנשים גבוהים הם יותר חסד, ככה זה עובד. אז יש עוד הרבה מה לדבר על זה, כבר עבר הזמן, בעזרת השם נמשיך שבוע הבא. מי שרוצה ספרים שלנו, USB, נמצא אצל אהרון בחוץ. קדוש ברוך הוא יגזור עליכם ועלינו גזרות טובות, ישורות ונחמות. רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכור את ישראל לברכה בעליהם תורה ומצוות, שנאמר עליהם חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר.